מדינת ישראל חייבת לנקוט עמדה בקשר למלחמה בין רוסיה לאוקראינה. כי הרי ברור שבמלחמה יש טובים ויש רעים, ואנחנו עם הטובים. ראש הממשלה בנט אפילו טס לפוטין בעיצומה של השבת, כי הרי פיקוח נפש דוחה את כל התורה כולה, ובתל אביב לפני שבוע הפגינו אלפים בדרישה שמדינת ישראל תשלח את צבאה, תיכנס לאוקראינה ותעשה סדר כדי להפסיק את התוקפנות הרוסית. ורק אני שואל, אולי לא הכל בחיים זה שחור או לבן? כי נכון, כבר שבוע הלב שלי בוכה מלראות פליטים יהודיים וילדים, תינוקות קטנים, בורחים אל הגבול בחרקוב, אל גבול אוקראינה, במצב מאוד מאוד קשה. וכן, גם על הלא יהודים הלב שלי בוכה, אבל אני גם כן לא שוכח מה העם האוקראיני עשה לעם שלי. וכן, אני גם כן לא שוכח שהמלחמה הזאת היא מלחמה כואבת, אבל לא המלחמה שלנו. אז אולי הגיע הזמן שנפנים שגם במלחמה לא תמיד הכל שחור ולבן, ונכון שפוטין הוא הרע, וצבא רוסיה עושה עכשיו פשעי מלחמה שהם נוראים וחמורים ביותר, אבל אני יהודי, ישראלי, וקודם כל אני צריך לדאוג לאינטרס של עם ישראל.